חיפשתי הרבה זמן בן אדם שאני אוכל באמת להיפתח בפניו ולהגיד לו את החששות שלי, ש... ומישהו שאני יודע שלא שופט אותי, מישהו מבחוץ, ניטרלי, שאני יכול לשפוך בפניו הכל, מהמם. ולהגיד לו את האמת, ולראות מה... ומישהו שיש לו קצת ניסיון עם זה, ושהוא יגיד לי איך אני מתקדם עם המצב הזה הלאה, ובאת לי במקום. מדהים. כאילו, האמת שכבר הרבה זמן אני מחפש, אפילו פניתי פעם לבן אדם שחשבתי שיכול להיות המנטור שלי, מישהו שהכרתי דרך התוכנית מלגות שקיבלתי, וזה לא כל כך זרם, כאילו. נפלתי עליו משום מקום, מהמם. אמרתי לו בוא תהיה המנטור שלי, וזה לא עבד. מהמם. אז באת לי טוב, וזה עזר לי מאוד בינתיים. כאילו, לפחות לנסות להבין את עצמי, בוא נגיד ככה, אתה מבין? מושלם. איזה כן. תוצאות כבר קיבלת במספר פגישות המצומצם שהיה לנו עד עכשיו? כמה דברים, גם העניין של הסיגריות, גם העניין של הספורט, אפילו שזה לא פיקס כמו שאני רוצה, אבל זה מתקדם. או, מעולה. גם בתואר השני, היה כמה צעדים שהייתי צריך לעשות באופן בהול ועשיתי, אני צריך שתעזור לי להמשיך לעשות אותם כדי או, לסיים עם זה. מעולה. אבל זה בעיקר, זה הדברים בעיקר. פצצה.